שלום לכל ההורים היקרים, התלמידים האהובים שלנו, לבוגרים היקרים שלנו. השבת אנחנו מתחילים לקרוא את פרשת החרמות, מתוך שתי פרשות החרמות קדושים. והפרשה היא בעצם המשך תהליך שהתחיל כבר בפרשת שמיני, ששכינה אמורה לשרות במשכן, והזדה והביוך, חז"ל נחלקים מה החטא שלהם בדיוק, בטוח חטא של צדיקים וגדולים. ויוצאת אש ושורפת אותם, וזה אירוע מאוד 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 קשה. וידום אהרון, ואז יש דיבור חדש שנולד בתוך האירוע הקשה הזה, אחריהם עוד שני בני אהרון. נולד דיבור חדש, נולד פרשייה חדשה, פרשיית יום הכיפורים, מילים אחרות, איך נכנסים אל הקודש. ולמה הדיבור הזה נאמר עכשיו? איך נכנסים אל הקודש, דבר שהוא נכון תמיד, גם לפני שבני אהרון מתו. מביא רש"י משל מחז"ל, על רופא שאומר לחולה, אל תאכל ככה, אל תישן ככה, אולי יקשיב, אולי לא יקשיב, בסדר, הרופא אמר. אבל אם הוא אומר לו אל תאכל ככה, שלא תמות כדרך שמת פלוני, אז עכשיו החולה לוקח את זה הרבה יותר ברצינות. למה? רק כי זה יותר מפחיד? לא, יש פה משהו יותר מזה. כי זה אומר שזה אמיתי. אם אתה אומר לי אל תאכל, אל תישן, בסדר, אמרת, זה חוקים יבשים, אני יודע, מי המציא אותם. אבל אם אתה אומר לי אל תאכל ואל תישן כך וכך, ולא תמות כדרך שמת פלוני, אתה בעצם אומר לי, זה לא חוקים שרירותיים, זה חוקי חיים. אם האדם עובר עליהם, הוא יכול למות. זה אמיתי, זה לא משחק. וגם ביחס לקודש. היה אפשר לצוות איך נכנסים אל הקודש, באיזה קורבנות, את כל סדר העבודה הזאת, גם לפני שבני אהרון מתו. אנחנו לא יודעים למה הם מתו. אבל אחרי שהם מתו, כשאתה לומד את הפרשייה הזאת מתוך הידיעה שהם מתו, אתה מבין שהדבר הזה הוא דבר אמיתי, ודבר חי, הקודש, איך נכנסים אל הקודש, איך מתקרבים לקדוש ברוך הוא, הדבר הזה הוא דבר אמיתי, והוא לא חוקים שרירותיים. הדבר הזה מופיע גם כן בהמשך, בפרשת קדושים, לא תקלל חרש. גם כאן שואל רבנו בחיי, מה זה לא תקלל חרש? אסור לקלל אף אחד, לא רק חרש. עד למה התורה מצווה על חרש? אפשר לומר, בסדר, אפילו חרש הוא לא שומע. אבל אפשר לומר שזה בעיקר חרש. כי אם אתה לא מקלל אדם אחר שהוא אדם ששומע אותך, יכול אותו ציבות לא לקלל אותו. כי הוא יכעס עליך, כי הוא יכול להיפגע, אבל לקלל חרש הוא לא שומע. זה ביני לבין עצמי, אומרת התורה, ויראת מאלוקיך. דבר המסור ללב. דבר המסור ללב הכוונה, לא לקלל זה אמיתי. זה לא סתם, זה לא רק כדי לפגוע במרקם החברתי, או שמישהו ייפגע, או שיכול להחזיר לך, זה אמיתי. לקלל זה דבר רע. כל התורה, כל חוקי התורה, הם דברים אמיתיים. ונסיים אולי בדבר שקשור לתקופה שלנו, זה דבר נפלא שאומר השפת אמת, בתחילת הפרשה שלנו, שהתורה מגדירה לאהרון, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, ולא ימות, כדי שהוא לא ימות. אומר השפת אמת, להיכנס לקודש צריך, ואהרון היה נכנס לקודש גם הוא היה צריך למות. הוא היה מוכן למסור את נפשו כמו נדב ואביהו, להיכנס אל הקודש, גם במחיר חייו שלו. אממה, את התורה, אנחנו לא רוצים שתמות, לכן תעשה את זה כך וכך. אומר השפת אמת, התברר פה דרך הציווי של איך לא מתים, התברר פה עוצם התשוקה ומסירות הנפש של אהרון, ואנחנו בניו אחריו. שכאשר צריך לעשות דברים, מוכנים למסור את הנפש. כמובן רוצים לחיות, אהרון רוצה לחיות, אבל אם היה צריך להיכנס לקודש והמחיר היה למות, כמו שעשו נדב ואביהו, זה מה שהוא היה עושה. שנזכה בעזרת השם לחיות חיים של קדושה, לבוא אל הקודש בהדרגה, בצורה נכונה, בשורות טובות בשבת שלום.